אוקיי, הנה. מה קורה צופים וצופות יקרים? כאן פינגווין קיד. היום אני בפרק ראשון של משחקים בהייב, פה עם איתי. אוקיי, אז אנחנו נשחק בלוק פארטי, משחק של הייב MC, משחק מאוד מאוד מגניב. מאוד מאוד מגניב, אוקיי. אוקיי, אז בקיצור, אתם עומדים בתוך הזירה הזאת, ויש בוחרים צבע אקראי. אתם אמורים לעמוד על הצבע בזמן, והאחרון שנשאר הוא המנצח. כן. אוקיי. כן. אני אוהב להיות ב-F5. ככה זה יותר נוח לי, אפשר גם לראות מאחורה, מקדימה, מהצדדים. תאמת את כל המפה. לא F5 שרואים לי פרצוף, ה-F5 שרואים מאחורה. רואים ככה את כל המפה. כן, זה הרבה יותר נוח. אוקיי, מתחילים לאורנג'. לא, what the fuck, זה לא רץ לי. וואו. תחליף לי את הרמקולים. יש לי בעיה, זה לא רץ לי. אולי זה בגלל הלאגים שלי? כן, אני יותר מדי מרוכז במשחק וגם בגלל כל הלאגים שיש לי. אוקיי, יש לי המון לאגים, המון. ושבהמון אני מתכוון להמון. כן, אני די טוב. וואו, פיצוץ ענקים. מישהו נפל. וואו. אוקיי. אוקיי, תודה שי. וואו. אוי, נו, כהן. אוקיי, אני עוד חי. גם לי יש לאגים. כן, כן, נכון. פאק. לא, שיט! וואי, מקום רביעי. אוקיי. לא, אני לא עוצר. לא עוצר. אוקיי. טוב, כהן, הייתי מקום רביעי. טוב. עוד משחק מדהים של בלוק פארטי. אוקיי, חזרנו בעוד משחק. אוקיי, אנחנו כאן בעוד משחק של בלוק פארטי. המשחק שאני הכי אוהב בהייב. אוקיי. מה הייתי אמור לשמוע? שמעתי מין רעש כזה של רעם. לא, אני לא שומע אותך. כן, חוץ מזה שומעים אותך מצוין בסרטון שבדקנו. תמיד. אוקיי. לייט בלו.
למה שאני אמות? אני אמות על הסיבוב הראשון. בצדדים. טאדה. וואו. אוקיי. אני... היי. אתה. וגם היא הילדה מעצמי מלא. שמאלה. אני מכהן. איפה אתה? הצלחת? מישהו נפל. תשתיק את הטלפון המעצבן שלך. אתה לא מת. לג. צור איתי. what the fuck? what the? וואו. מה הלך כאן? what the shit? אוקיי, הגעתי מקום שלישי, אבל היה לי באג נוראי. חכה. 6:45 שניות. 6 דקות. עוד מעט 7. טוב, חזרנו בעוד משחק של בלוק פארטי. כפי שאני חושב זה יהיה משחק אחד לפני האחרון. לא? אם בלי כל הלאגים שלי אני הייתי היום בוער. הייתי מנצח כמה משחקים, אבל עם כל הלאגים... לא, ניצחתי 61 פעמים, הגעתי לשלישייה האחרונה 126 פעמים. אוקיי, אם בלי כל הלאגים של התוכנת צילום של המשחק, אז הייתי כבר, אז כבר הייתי מצלם לכם, אז כבר כמה מהמשחקים כבר הייתי מנצח, אבל יש לי המון לאגים. כי אני הגעתי מקום רביעי וחמישי בשני המשחקים, למרות שאני לאגר. ומתחילים, גריי. היי, כהן, אתה לידי. מה קורה? דרך אגב, אני רוצה לדבר על נושא שכהן כל הזמן אומר. הוא אומר כל הזמן שיש לי עיניים חמודות. הוא אומר שלסקין שלי, של האיש, יש עיניים חמודות. האם אתם מסכימים איתו? שיט, נפלתי. אני שונאת על עצמי. וואי, יש לי לאגים. אני לא יכול לרחף. אוקיי, הנה. טוב, כהן, קדימה, אני מאמין בך. איפה אתה? כהן, לא! אוקיי. טוב. תהיה בשקט. אוקיי, אז אנחנו כאן במשחק האחרון של בלוק פארטי. כפי שאתם יודעים, אוקיי, אז המקומות שהבאנו לא ממש טובים, אבל ניסינו כמה שיותר לנצח. וואו. קודם כל, הנה, תראו את העיניים שלי. תראו את העיניים של האיש. האם הם חמודות? תכתבו לי בתגובות. כולל אתה. איפה אתה, אלוהים ישמור. הנה אתה. חכה לי, אני מאחוריך. מתחילים בעוד 5, 4, 3, 2, מלא. וואטה. יש לך איש על הסנטר.
עדיין לא הראת לי את זה, זו הפעם הראשונה שאני רואה אותו דווקא. מישהו... אוקיי, מישהו מת. זה גריי? זה גריי? זה גריי? כן, זה גריי, זה גריי, זה גריי, זה גריי. למה כולם באים אליי? לכו! לכו. לא. כהן, אתה מת? אתה מת, אתה מת. אתה לא מת, אתה לא מת. תרוץ, מחשב דבילי. אני לוחץ, אני לוחץ. לא, אני לא מת. בואו. אין the time is up. אוקיי, הנה. זה מחשב דבילי, זה לא רץ. what the fuck, שמעתי וילג'ר. הלאה. אוקיי. מישהו נפל. לבל 6, אוקיי. וואו, אנחנו 6. קלי קלות. וואי, יש לי לאגים. שיט, לא! כולנו ניצחנו! יש! וואו! ניצחנו בסיבוב האחרון! סיבוב אחרון ניצחון! ועכשיו, קפיצה לוויד! We are the champion! אוקיי, אז כאן היה פינגווין קיד ואיתי. אז איתי גיימינג. אוקיי, אז תעשו סאב לערוץ, זה מאוד יעזור, וגם כן לייק. ואם אהבתם את הסרטון, תראו את שאר הסרטונים שאני אעלה. וכן, נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.